לפני 3.5 שנים רכשה לימור אלאלוף מחברת ליבינג רום רהיטים לבית בסכום של 23,000 שקלים. אחרי כמה חודשים קיבלה את הרהיטים, חלקם פגומים. שתי מיטות שהזמינה סופקו רק כעבור כמה חודשים. זו מיטה שהייתה צריכה להיות עם ראש מיטה ולפי התכנון לעמוד בצורה כזאת. ולצערי משנת 2019 המיטה ללא ראש מיטה. מפה התחילה מסכת העינויים, הייתי קוראת לזה, מול חברת ליבינג רום. אחרי השתלשלות של חוסר בהזמנה, קיבלתי סוף סוף שתי מיטות, ועד היום הבת שלי ישנה עם מיטה ללא ראש מיטה. אחר שאימה כי תפרסם פוסט ברשתות החברתיות, הובטח לה שהעניין יטופל, אך זה לא קרה. אחרי שאתה יושב מול מוכר בחנות ומשלם את הכסף, אין אבא ואמא לחברה. אתה מתקשר למספר של שירות לקוחות, זה מחזיר אותך לסניף שקנית ממנו. היא פנתה לבית משפט לתביעות קטנות, והוא פסק לטובתה. אבל מליבינג רום לא התייצב אפילו נציג אחד בבית המשפט, וגם את הכסף שבו זכתה, היא לא קיבלה. הם לא שלחו כתבי הגנה, לא הופיעו לבית משפט, ואף סירבו לקבל את המכתבים שנשלחו אליהם מבית משפט. אז עד היום בעצם הנושא עומד באוויר, וגם אין לי ממי לתבוע את הכסף לצערי. ברשת הרהיטים ליבינג רום כמה סניפים ברחבי הארץ, והיא מתגאה במחירים נמוכים. אלא שצרכנים רבים שרכשו מוצרים ברשת נתקלים בבעיות דומות לאלו של לימור. אחרי שהם רוכשים מוצר, הם מגלים שאין עם מי לדבר. חצי שנה אתה שולח להם הודעה, הם לא עונים. עוד יום עובר ועוד יום עובר, אי אפשר ככה אותם. אור הזמין בחודש יולי שולחן אוכל עם 6 כיסאות, את השולחן קיבל עם פגמים, למרות פניות חוזרות ונשנות, אור לא קיבל מענה. היום הוא הגיע לחנות שבה רכש את הרהיטים. אני לא מבין למה כשאני שולח הודעות בוואטסאפ... לאן? אליי? אני לא יודע, יש לי מספר וואטסאפ ליבינג רום. לא יודע, יש לי ליבינג רום. לא, חיים שלי, אם היית שולח לי, היית מקבל תשובה. גם היום כשניסה לקבל מענה, הפנתה אותו המוכרת בחנות לסניף אחר, אור מרגיש שאין לו כתובת ברורה שאליה הוא יכול לפנות. סתם, זמן להם רפי, למה לא תקשוט על הרפי? איפה מי זה רפי? אני יודע, זה המספר שלי. בסדר, זה פתיר? היום יש כדי ללכת לחברה גדולה ומוכרת, להרגיש שיש לך אבא ואמא שבאמת אם יהיה איזושהי תקלה, שיפתרו לך את זה באמת בזמן סביר. אני לא אמרתי תוך דקה, אבל שיפתרו לך את זה בזמן סביר. וגם את זה לא. בפייסבוק נפתחה קבוצה של צרכנים, שם הם מעלים את טענותיהם. שלי שילמה בסניף אשקלון 10,600 שקלים, הסחורה שקיבלה הייתה פגומה. זה השולחן, הוא כולו מתנדנד. יש לו פה רגל קצרה. אותו דבר גם הכיסאות האלה, שהם גם איכות גרועה, מתנדנדות, ובנוסף גם חסר עוד כיסא. הספה שהזמנתי בתצוגה הייתה הרבה יותר גדולה. גם, לא ראיתי את זה באותו רגע, אבל אתה יכול לראות כאן, יש פה ביס כמו של עכבר. הבד אמור להיות בד רחיץ. הוא הגיע עם קטם, אפילו אפשר לראות ככה הוא הגיע עם הקטם הזה. ניסינו לנקות בכל דרך, זה לא בד רחיץ. במועצה לצרכנות הצטברו כבר מאות תלונות, צרכנים רבים ניסו לקבוע את החברה, וכעת הם מנסים לארגן תביעה ייצוגית. התלונות כנגד החברה הן תלונות חריגות, קודם כל בהתחשב בהיקף שלהם. מדובר על מאות תלונות כנגד חברה שהיא לא חברה מאוד מאוד גדולה. וברגע שאתה מעביר את הכסף, לפתע פתאום הקשר עם החברה הופך הרבה יותר קשה, העיכובים בקבלת הסחורה ואי קבלת סחורה בכלל. אנחנו קונים רהיטים, אנחנו בדרך כלל מקבלים אותם. עכשיו בליבינג רום, קולקציית ארונות הססה מ-1,380 שקלים. בינתיים ליבינג רום ממשיכה לפתות את הלקוחות במחירים נמוכים ולפתוח עוד סניפים, בזמן שלקוחות רבים שכבר רכשו מוצרים של החברה, נאלצים להתמודד עם עוגמת הנפש. תגובתה של רשת ליבינג רום. אנחנו כיום הרשת הכי גדולה במדינה ומספקים ליותר מ-100 בתי אב בכל יום, ויש 1.5% של שירות לקוחות שזה לגיטימי, ואנחנו נותנים מענה לכולם. הרשת מוכרת סחורה זולה לכלל האוכלוסייה עם value for money בהתאם. נוסף על כך נכנסו לשימוש תוכנות מתקדמות כדי לשפר את השירות, ומענה בצ'טבוט זמין 24 שעות ביממה.